Praise the Lord. תודה לאל. Amen. Well, today we are continuing in the series on the Sermon on the Mount. אנחנו היום ממשיכים את הסדרה שלנו על דרשה על ההר. You know, the last time I spoke about anger. פעם שעברה דיברתי על כעס. And I've been working on my anger. ואני עבדתי על הכעס שלי. And it seemed like, I don't know if Danny picked these ones specifically for me. אני לא יודע אם דני בכוונה בוחר את הדברים האלה אישית בשבילי. But today we're talking about worrying and about anxiety. כי היום אנחנו נדבר על הדאגות ופחדים. And so I hope that I develop, and I am developing, the perfect peace with God. ואני מקווה שאני מפתח בי את השלום המושלם של אלוהים. We have a lengthy passage here, but I think it's important that we read it all the way through in two different languages. כן, יש לנו פה כמה פסוקים די ארוכים, אבל חשוב שנקרא את זה בשתי שפות. And so turn with me to Matthew chapter 6. בואו נפנה למתי פרק ו' 6. Verses 25 through 34. מפסוק 25 עד 34. And before we begin, let me just say one thing. לפני שנמשיך דבר אחד אני רוצה להגיד. In the King James Bible, בתרגום באנגלית שנקרא King James, which was written 400 years ago, translated 400 years ago. בעצם זה תרגום שתורגם לפני 400 שנה. There's the word take no thought. יש ביטוי שאומר אל תחשבו. But the word actually means don't worry. אבל המילה באמת מה שהיא מתכוונת זה אל תדאגו. You know, they couldn't sell a shirt that says take no thought, be happy. הם לא חשבו על הביטוי הזה אל תחשבו תהיו שמחים. Don't worry, be happy. Now that sells. אבל מה שעובד יותר טוב על חולצה זה אל תדאג, תהיה שמח. But I tell you what, that t-shirt will not help you in a time of trouble. אבל אני אגיד לכם, החולצה הזאת עם הכתוב הזה, הוא לא יעזור לכם בזמן צרה. But there are promises here in this passage. אבל יש הבטחות בכתובים פה. That if we feed upon the word of God, שאם אנחנו נאכיל את עצמנו we עם will זה, receive an inner strength. אנחנו נקבל כוח פנימי. You know, if I could just also add, you know, there was a word I came across in studying here. כשלמדתי את הפסוקים האלה, נתקלתי באיזה מילה. The difference between careful and careless. יש הבדל בין שתי מילים, זה בזהירות וחוסר אחריות. Now the last thing you want to do is be driving with someone who is careless. אתה לא רוצה לנסוע באוטו עם מישהו שהוא חסר זהירות. But the person who is careless, אבל careless. אבל בן אדם שהוא חסר, הוא לא זהיר. He is a man or woman of God. הוא הפוך, you mean careless? No, listen. אני מדבר. The person who is not as a driver. כן. Not as a driver. Excuse me. I'll clarify that. כן, הוא מנסה לתקן את עצמו. The בן אדם person, שבלי דאגות, the person who is careless, בן אדם שאין לו דאגות, it means a person without any fear or without any anxiety. זה בן אדם שאין לו דאגות, אין לו פחדים. And so there is a confusion in the languages. יש בלבול בין השפות. But God wants to reveal things to us through the Spirit today. אבל אלוהים רוצה לגלות דברים ברוח שלו. That we would have perfect understanding. שיהיה לנו הבנה מושלמת. So when I read, take no thought. אז כשאני קורא את הפסוקים האלה שאומרים, Know that I'm talking about worrying. אל תחשבו, זה אומר, הוא מדבר פה על לא לדאוג. Therefore I say to you, לכן אני אומר לכם. and now I'm starting to read. Therefore I say to you, take no thought for your life, what you shall eat or what you shall drink, nor yet for your body, what you shall put on. Is not life more than meat and the body more than raiment? Behold the fowls of the air, for they sow not, neither do they reap, nor gather into barns, but your heavenly Father feedeth them. And ye, are you not much better than they? And which of you by taking a thought can add 1 cubit unto his stature? And why take ye thought for raiment?
Consider the lilies of the field, how they grow. They neither toil nor do they spin. And yet I say to you that not even Solomon in all his glory was arrayed as one of these. Wherefore, if God clothes the grass of the fields, which is today here and tomorrow is cast into the fire, shall ye not much more clothe you, O ye of little faith? Therefore, take no thought, saying, what shall we eat? Or what shall we drink? Or wherewith shall we be clothed? For after these things the Gentiles, the unbelievers, seek after. For your heavenly Father knoweth that ye have need of these things. But seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and all of these things shall be added unto you. Take therefore no thought for tomorrow shall take thought for the things of itself. Sufficient unto the day is there the evil thereof. לכן אני אומר לכם, אל תדאגו לנפשכם, מה תאכלו, מה תשתו, לגופכם, מה תלבשו. הלא הנפש חשובה מן המזון, והגוף חשוב מן הליבוש. הביטו אל עוף השמיים, אינם זורים ואינם קוצרים, אף אינם אוספים אל הסמים, ואביכם שבשמיים מקלקל אותם. הלא אתם חשובים יותר מהם, ומי בכם בדאגתו יכול להוסיף טפח אחד על שנות חייו. ולמה אתם דואגים ללבוש? התבוננו על שושני השדה וראו איך הם גדלים. אינם עמלים ואינם טובים. אומר אני לכם שגם שלמה בכל הדרו לא היה לבוש כאחד מהם. אם ככה מלביש אלוהים את החציר השדה, אשר היום ישנו והמחר יושלך אל תוך התנור, על אחד כמה וכמה אתם, קטני אמונה. לכן אל תדאגו לאמור, מה תאכלו, מה תשתו, מה נשתה, מה נלבש, הן כל אלה מבקשים הגויים, הרי אביכם שבשמיים יודע שצריכים אתם לכל אלה. אתם בקשו תחילה את מלכות השמיים, את מלכותו ואת צדקתו, וכל אלה יבספו לכם. לכן אל תדאגו ליום המחר, כי המחר ידאג לעצמו, די לו ליום צרתו. Amen. Well, as we read these 10 verses, כשאנחנו קוראים את 10 פסוקים האלה, one thing that we can identify, דבר אחד שאנחנו יכולים לזהות, there's a lot of worrying in these passages. יש הרבה דאגות בפסוקים האלה. There's a lot of worrying. יש הרבה דאגות. And I believe that if we were able to collect all the worrying in the hearts today, אני רוצה להגיד, אם היינו אוספים את כל הדאגות שבלבבות, if we could gather them at the altar, לשים אותם פה ליד המזבח, it reminds me of the book of Acts when they collected all those evil books on witchcraft. זה מזכיר לי את ספר מעשי השליחים, כשהם אספו את כל הספרים על הכישוף. Hallelujah. We could set up a sacrifice unto God. אנחנו יכולים להביא זבח לאלוהים. And at the altar we could burn up the worries. קורבן ולשרוף את זה על המזבח. All the fear and worry that is in our hearts today, God can take away from us. כל הפחדים ודאגות שיש בלבבות שלנו, אלוהים יכול לקחת את זה. So in order for us to be free from worry, וכדי שנהיה חופשיים מדאגות, we need to open the Word of God. עלינו לפתוח את דבר אלוהים. Now, worrying started way back in the beginning. דאגות התחילו ממש בהתחלה. I mean, can you imagine one day God shows up in the garden? תדמיינו יום אחד אלוהים מגיע לגן עדן, And he can't find Adam and Eve. והוא לא יכול למצוא את אדם He וחווה. said, where are you? איפה אתם? I was hiding. התחבאתי, I was afraid. פחדתי. The Lord looked at him and said, I mean, what are you talking about? אלוהים אומר, על מה אתה מדבר בכלל? What happened? מה קרה? I mean, I've been coming here for hundreds of years, hanging out with you in the cool of the day. מאות שנים באתי אליך פה ואנחנו נהנינו כן. For hundreds of years. כן, hundreds of נהנינו days. ביחד. I mean, you look like a fig tree. ואתה נראה כמו עץ תאנה. I mean, I thought that was actually a pretty good joke, guys. חשבתי זו בדיחה מאוד... You know what I mean? That was the fashion industry began in the garden. זה ההתחלה של כל התעשיית אופנה בגן עדן. But
sin produced fear. אבל חטא הוא יצר פחד. And from the days of Adam and Eve, we carry this nature. ומההתחלה של אדם וחווה אנחנו לקחנו על עצמנו את הטבע הזה. We were made in the image of the Lord. אנחנו נבראנו בדמות אלוהים. And yet suddenly we had an evil heart of unbelief ופתאום יש לנו לב רע של חוסר אמונה. that was suddenly filled with sin. ופתאום זה התמלא בחטא. The word of God makes clear to us ודבר אלוהים אומר לנו את זה ברור. that worrying, that being filled with cares and worry, כי להיות מלא בדאגות it's a dangerous זה thing. מסוכן. Because Jesus said these words, כי ישוע אמר את הדברים האלה. the cares of the world, I'm just in Mark 4:19, the cares of the world choke the word of God. כן, כתוב שדאגות החיים הן מחניקות את הזרע. This is the power of our fear. זה הכוח של הפחדים שלנו. That it takes the life right out of the power of God's word. זה לוקח, הדאגות שלנו לוקחות את הכוח של אלוהים. Through the word of God, our faith is built up and strengthened. דרך דבר אלוהים, האמונה שלנו נבנית ומתחזקת. But fear and worry will destroy it. אבל הפחדים ודאגות יהרסו את זה. However, God, through Yeshua, spoke something awesome. אבל אלוהים דרך ישוע אמר משהו מדהים. He says, I have given you my peace. אלוהים, הוא אמר, אני נותן לכם את שלומי. In the world, you're going to have troubles. בעולם יהיו לכם צרות. But be happy, be of good cheer. אבל התעודדו. For I have overcome this world. כי אני ניצחתי את העולם הזה. And so therefore the Lord is calling us to a place of victory. The Lord is calling us to a place of being overcomers. אלוהים קורא לנו למקום של מנצחים. That in the midst of fear we will not shrink back. שבאמצע הפחדים אנחנו לא נקטן. I believe that the Bible is filled with examples of contrast and comparing. אני מאמין בכתובים יש הרבה דוגמאות של ניגודיות. And we see והשוואה. here in Luke the 10th chapter in verses 41 and 42. אנחנו יכולים לראות בלוקאס פרק י'. And we know the conversation. It was Yeshua with Mary and Martha. כן, בלוקאס י' 41-42, וזאת שיחה של ישוע עם מרתה. And even as the story of Matthew chapter 6 focused around food, לפני זה מה שקראנו זה הסיפור היה מרוכז מסביב לאוכל. I mean, here's another story, a problem created around the issue of food. ופה גם יש סיפור שמרוכז מסביב לאוכל. And Yeshua said to Martha, וישוע אמר למרתה, thou art careful and troubled about many things. את דואגת ומתרגשת על דברים רבים. Martha, you are so anxious. מרתה, את כזאת You are so מודאגת. troubled. את כזאת מודאגת. Your mind is מתרגשת. filled with thoughts. המחשבות שלך מלאות במחשבות. You know, a Greek definition book I read about this word. קראתי איזה בעצם משמעות של המילה הזאת. It's like a ship on the waves of the sea. זה כמו אונייה על גלים. Just the emotions, רגשות, always מתרגשת. a lack of stability, זה חוסר יציבות. a lack of a firm foundation. זה חוסר בסיס יציב. And the Lord wants to change that. והאדון רוצה לשנות את זה. And so he contrasted that with his sister Mary. והוא בעצם עושה פה ניגודיות עם אחותה מרים. And he says, Mary has chosen the good part. Mary has chosen the good part which no one shall take away from her. ישוע אמר, ומרים בחרה בחלק הטוב אשר לא ילקח ממנה.
God wants us to be a little bit more like Mary. אלוהים רוצה שאנחנו נהיה יותר כמו מרים. That as we spend time with him, כשאנחנו מבלים זמן איתו, as we sit with him, כשאנחנו יושבים איתו, the cares of this world, הדאגות של the העולם הזה, problems of life, הצרות של החיים, well, they will continue, הם ימשיכו. but we will have a stability and an inner strength to deal with אבל them. יהיה לנו יציבות וכוח פנימי להתמודד עם זה. Now, in the story of Yeshua in the book of Matthew, that same story is told in the Gospel of Luke. כן, הסיפור שקראנו במתי הוא גם מסופר בספר לוקאס, בשורה על פי לוקאס. But I'm just reminded of something. אבל נזכרתי במשהו. Remember in the wilderness, אתם זוכרים במדבר, were there not problems with food and drink? האם לא היו שם בעיות עם אוכל ושתייה? Didn't Moses have some conflicts and some struggles with the children of Israel? נכון שלמשה היו מאבקים בעצם עם עם ישראל, And you know what the issue came down to? ואתם יודעים למה בסוף, לאיזה נקודה זה הכל הגיע? The Lord hears your complaining. הוא אמר, אלוהים שומע את התלונות שלכם. Because you're not complaining against me. You're not complaining against Moses. אתם בעצם לא מתלוננים נגדי, נגד משה, כן? You're complaining against the Lord. אתם מתלוננים כנגד אלוהים. And we see here in the story of water in Exodus chapter 17, they're saying, you brought us out here in the wilderness to die. כן, בשמות 17, עם ישראל אמר, הבאת אותנו למדבר כדי שנמות. They were full of fear and היו להם מלא anxiety פחדים ודאגות. over the issues of life, כן, צרות של החיים. over the problems of their daily needs. כן, בעצם הבעיות של הצרכים היומיומיים. What was revealed and what was proven, אבל מה שזה גילה ומה שזה הוכיח, that there was a lack of faith. שהייתה להם חוסר אמונה. A lack of faith in the children of Israel, זה היה חוסר אמונה בעם ישראל, and a lack of faith in many of us. וברבים מאיתנו. You know, I believe Yeshua has summed up Matthew chapter 6, or the problem in Matthew chapter 6, ישוע בעצם הוא סיכם את הבעיה במתי ו' when he says these words, O ye of little faith. כשהוא אמר, אתם קטני אמונה. I read in the commentary, O ye of little faith can be translated like this. קראתי פירוש שאומר לגבי הביטוי הזה, קטני אמונה, A small believer. זה מאמינים קטנים. A small believer. מאמינים קטנים. I mean, we are going to be confronted with big issues. אנחנו נתמודד עם בעיות גדולות. Big problems. כן, בעיות גדולות. And small faith, ואמונה קטנה. small believers מאמינים קטנים. will be lost in the flood. הם ילכו לאיבוד באמצע המבול. We need our faith to grow. אנחנו צריכים שהאמונה שלנו תגדל. To grow to a place where we are receiving things from the Lord. להגיע שהאמונה תגיע למקום כשאנחנו מקבלים דברים מאלוהים. Things that are transforming and changing our lives. דברים שמשנים את החיים שלנו. You know, we see Mary, how is she considering the things of the Lord? אנחנו רואים איך מרים קיבלה את הדברים של אלוהים. The word consider, it means to think about, to contemplate. כן, היא בעצם המילה הזאת, היא חשבה על זה, היא לקחה זמן. And as Mary sat with Yeshua, כשמרים ישבה עם and ישוע, she was meditating and thinking about the words that were coming forth from his היא lips, חשבה על המילים האלה שיצאו מהפה של ישוע. she was growing in an inner strength. היא גדלה בכוח פנימי. And this is what the Lord wants us to do. וזה מה שהאדון רוצה שנעשה. In Matthew chapter 6, במתי פרק ו', when it says, consider the lilies of the field, כן, כשישוע אומר, הביטו אל שושני השדה. consider the birds of the air. הביטו אל הציפורים. Well, this is a beautiful thing. זה דבר מאוד יפה. But in the book of Hebrews, אבל בספר אל the העברים, word of God tells us this, דבר אלוהים אומר לנו, to consider Yeshua,
זה להביט על ישוע, to consider Yeshua the author and the perfecter of our faith. כן, אחד שמשלים את אמונתנו. That we can look to him אנחנו יכולים להביט עליו, and that he can help us as we see the power and the strength and the peace that he wants to give us. ואנחנו נראה ונקבל את השלום ואת הכוח ממנו. We know the very popular verse. It's actually the theme for our Monday night prayer meeting. כן, אנחנו מכירים פסוקים מאוד יפים, וזה הנושא של אסיפת תפילה שלנו. It's in Philippians chapter 4 verse 6. כן, זה בספר אל הפיליפים, פרק 4, And Philippians 4 verse 6 says, פסוק 6. "Be careful for nothing, אל תדאגו לשום דבר, but by prayer and with supplication and with thanksgiving, let your request be made known unto God." כי אם בכל דבר הציגו את משאלותיכם לאלוהים, בתפילה, בתחנונים ובהודיה. I believe that this verse right here comes from Psalm 55. אני מאמין שהפסוק הזה מגיע מתהילים נ"ה, And it's what it's 55. saying, to give God our problems, to זה give God our לתת issues. לאלוהים את הבעיות שלנו. But it also says there that the Lord will sustain us. אבל גם כתוב שאלוהים ישמור עלינו. He will nurture us. הוא ימלא He אותנו. will provide for us. הוא יספק לנו. The very problem or the very lack of faith in Matthew 6, הבעיה של חוסר אמונה שמסופר עליה במתי Psalm ו', 55 is saying, He shall sustain you. He shall keep you. כן, כתוב שבתהילים 55 כתוב שהוא ישמור, הוא יקלקל אותנו. And therefore we do not need to worry. ולכן אנחנו לא צריכים לדאוג. When the problems come, כשהבעיות יבואו, and sometimes they come like a flood, ולפעמים הם באים כמו מבול, we need to do something. עלינו לעשות משהו. We need to take a stand. עלינו לקחת עמדה. And during the month of June, בחודש יוני I was doing some shiputzim on an apartment. עשיתי שיפוצים בבית. And I was working very hard with friends and the brothers at the House of Victory. עבדנו מאוד קשה עם חברים ואחים מבית ניצחון. And one night, after a hard night of labor, אבל לילה אחד, אחרי יום עבודה I קשה, reached out to get something. רציתי לקחת משהו, And I felt a pain in my arm. והרגשתי כאב ביד שלי, A pain בזרוע, that went down my back. והכאב הלך לי אחורה לגב, And something that was tingling. וזה משהו And שדגדג, it almost started to feel numb. וזה התחיל קצת להירדם, And I started to take thoughts. והתחלתי לחשוב. My mind started to go up and down. המחשבות שלי התחילו לעלות As I ולרדת. laid in bed, כששכבתי I במיטה, was worrying. דאגתי, And the next morning, ויום לאחר מכן I woke up התעוררתי, and I took my blood pressure ובדקתי את לחץ דם, and it was high. וזה היה גבוה, And I began to worry some more. והתחלתי לדאוג עוד יותר, But I knew it was time to take a stand. אבל ידעתי, זה הזמן לקחת עמדה. I got down before the Lord פשוט ירדתי and לפני I אלוהים, asked him to fill me with that peace that he promised. ואמרתי, אדון, תמלא אותי בשלום שהבטחת. But then I began to look at my life. אבל אז התחלתי I להסתכל על began to החיים look at שלי, issues in my life. על הבעיות בחיים שלי, And I realized I need to make some practical changes. ואמרתי, אני צריך לעשות שינויים פרקטיים. And over 3 weeks ago, ולפני 3 שבועות, I quit drinking coffee. הפסקתי לשתות קפה. That includes chocolate and Coca-Cola. זה גם כולל שוקולד וקוקה קולה. I stand here caffeine free today. אני פה חופשי מקפאין. And I know we're living in a world that's shaking. ואני יודע שאנחנו חיים בעולם שרועד. And every time I was eating, I was shaking the salt on my food. הוא מתכוון, כל פעם שאכלתי הוא היה משקשק את המלחייה. And I stopped והפסקתי. because I'm concerned with issues of health. כי אני מודאג מהבעיות של Because I הבריאות. want to glorify God in this vessel. כי אני רוצה לכבד את אלוהים There בכלי are הזה. practical things that we need to do. יש דברים פרקטיים There are שעלינו things that לעשות. we need to do in our יש lives. דברים שאנחנו צריכים לעשות בחיים. I'm reminded of the story
נזכר לי הסיפור of two men in the Bible. של שני אנשים בכתובים. They had, one was dealing with a health issue, אחד התמודד עם בעיות and של בריאות, one was even confronted by death. ואחד התמודד עם מוות. One was the leper. אחד היה מצורע. And what did he do? ומה הוא עשה? He went to Yeshua. הוא הלך לישוע. I even wrote down in my notes, אפילו כתבתי בהערות שלי, he confronted Yeshua. הוא בעצם התמודד עם ישוע. I mean, is it possible for us to do that? התעמת איתו. To get before the Lord האם אפשר לעשות דבר כזה, and say, לבוא לפני אלוהים Father, ולהגיד, I אבא, have a need. יש לי צורך. And this man got before the Lord, והבן אדם הזה בא לפני האדון. but he got down הוא ירד. and he began to worship the הוא Lord. התחיל להשתחוות See, לו. he didn't have an issue of faith לא הייתה לו בעיה של אמונה. because he said to כי Yeshua, הוא אמר לישוע, you are able, אתה מסוגל, אתה יכול. but are you willing? אבל האם אתה רוצה? Are you willing to heal me? האם זהו רצונך We need לרפא to אותי? trust God אנחנו צריכים לפתוח that we באלוהים. serve a God that not only is he able to do it, שאנחנו משרתים את אלוהים שלא רק מסוגל ויכול, but he is willing. אלא גם רוצה. And if we're contemplating and we're meditating upon this God, ואם אנחנו חושבים על אלוהים הזה, and we are coming to הוגים בו know him, ומכירים אותו, we're growing in faith אנחנו גודלים באמונה. and we're not worrying. ואנחנו לא דואגים. We will become fearless. אנחנו נהיה We will חסרי stand פחד. before the Lord with confidence. אנחנו נעמוד לפני אלוהים בביטחון. The centurion came before the Lord and said, my servant is dying. כן, שר המאה בא והוא אומר לישוע, העבד שלי, נער שלי, הוא He הולך wasn't למות. afraid to go before the Lord. הוא לא פחד לבוא לפני And as אלוהים, he stood ישוע. in his presence, וכשהוא עמד בנוכחות שלו, the Lord said, hey, I'll come to your house right now. ישוע, האדון אמר, אני אבוא לבית שלך עכשיו. But this man had amazing faith. אבל האיש הזה הייתה אמונה מדהימה. Oh God, just speak a word. הוא אומר, אלוהים, רק תגיד Just מילה. speak a word and my servant will be healed. רק תגיד מילה והמשרת שלי ירפא. Worrying דאגות, is a לדאוג. sickness. זאת מחלה. It's a disease we received from way back in the time of the garden, זה מחלה שקיבלנו אותה מגן עדן. and we need to be healed. ועלינו להירפא And מזה. God has a word for us. לאלוהים יש מילה God wants בשבילנו. to speak a healing word, הוא רוצה להגיד מילה של that we רפואה. would know this peace that passes all understanding. שנדע את השלום הזה שמעל כל שכל. We need to know this, אנחנו צריכים לדעת זאת, that a day is coming. שיום מגיע, A day is coming. יום מגיע. And what Danny prayed for and what's happening in Jerusalem, what's happening in the world, it may be coming sooner than we מה think. שדני התפלל, מה שקורה בירושלים ודברים שקורים But בעולם, it's a זה day יבוא, when it says זה קרוב. they will deliver us up, they will take us into prisons. כתוב שיבוא יום שהם ייקחו אותנו לבתי כלא. And then Yeshua said these words, ואז ישוע אמר, but take no thought. אבל אל תדאגו, Don't worry. אל תדאגו. I will give you the word to speak. אני אתן לכם מילה מה להגיד. Children, ילדים, we're worried about food אנחנו, and drink and clothing. אנחנו דואגים על אוכל, בגדים. We need something greater. אנחנו צריכים משהו יותר We גדול. need a word from God. אנחנו צריכים מילה מאלוהים. This is the solution. זה הפתרון. O ye of little faith. אתם קטני The אמונה. whole chapter, the whole passage is summed up in that phrase. כל הפסוק, כל הפסוקים האלה הם מסוכמים And if we בביטוי הזה. grow in our faith, ואם נגדל באמונה שלנו, hallelujah, הללויה. our cares will be taken care of. כן, כל הדאגות שלנו ייעלמו. Remember the day the disciples were on the boat. אתם זוכרים כשהתלמידים היו על הסירה? Yeshua was at a place of rest. ישוע היה במקום של מנוחה. He was sleeping on the job. הוא ישן בעבודה, But in the midst of the storm, אבל באמצע הסערה, the disciples, התלמידים, well, you know what was happening to אתם them. יודעים מה קרה להם. And I believe it was probably Peter. ואני חושב שזה כנראה פטרוס. He said to one of the disciples, go to him.
הוא אמר לאחד התלמידים, Tell Peter, לך אליו. tell Jesus we're dying. תגיד לישוע, אנחנו מתים. And tell him, does he not even care for us? מה, לא אכפת לו מאיתנו? And Yeshua gets up and he rebukes the winds and the waves. וישוע מתעורר והוא גוער בגלים והרוח. Oh, hallelujah, but be of good cheer, children. התעודדו ילדים. Because as Yeshua overcame the world, כי כשישוע ניצח את העולם, it was Peter who wrote those words. זה היה פטרוס, כן, שמעון שכתב את המילים האלה. Cast all your care and anxiety. השליכו עליו את כל יהבכם, כל הדאגות. Because the Lord, כי אדון he cares for you. דואג לכם. Look at the transformation תראו את השינוי. on that boat in the early days. באותה סירה, בימים בהתחלה, He didn't really know Yeshua. שמעון באמת לא הכיר את ישוע. He didn't really know who Yeshua was. הוא לא ידע מי הוא היה. But the day came אבל יום הגיע, where he knew Yeshua. הוא הכיר את And he was ישוע. willing to lay down his life for him. שהוא היה מוכן להניח את And he חייו had a בשבילו. word for the people, for the generations to come. והייתה לו מילה לאנשים ולדורות Give שיבואו. the Lord all your worries. תיתנו לאלוהים את כל Because הדאגות. he cares for you. כי הוא דואג לכם. Today, היום, the Lord cares for you. היום אלוהים דואג לכם. You know, if we could rewind the tape, אם אנחנו נחזיר את הקלטת קצת אחורה, how would you respond? איך אתם הייתם How מגיבים? would you respond if you were in the boat that day? איך אתם הייתם מגיבים אם הייתם באותה סירה, באותו יום? Oh yeah, I remember reading about this. אני זוכר, קראתי על זה. No problem, nothing to worry about. אין בעיה, אין על מה לדאוג. See, because we know the story. כי אנחנו מכירים את הסיפור. We know at the 12th hour, or the midnight hour, Yeshua comes through. כי אנחנו יודעים שבחצות ישוע בא, But what about today's storm? אבל מה לגבי הסערות של היום? What about today's storm you're going through? סערות שאתם עוברים אותם. Is Yeshua not in the boat with you? האם ישוע לא נמצא איתכם? Did he not בסירה? promise? האם הוא לא הבטיח I will never leave you. שלעולם I לא will אעזור never אתכם? forsake you. אני לעולם I לא am with you ארפך always ולא אעזבך. until the end of the earth. אני איתכם עד קצות העולם. And yet when things happen, אבל כשדברים when קורים, the suddenlies come into our lives, וכשדברים פתאומיים באים לחיים do שלנו, we panic? האם אנחנו בפאניקה? Do we get full of fear? האם אנחנו מתמלאים בפחד? Or are we remembering his promise? או שאנחנו זוכרים את ההבטחות שלו? Hasn't he given to Mary and to us the same thing? האם הוא לא נתן למרים ולנו את אותו דבר? Something that no one and no situation can take away. שאף אחד ושום מצב לא יכולים לקחת מאיתנו? God is calling us to overcome our fear and אלוהים anxieties. קורא לנו לנצח את הפחדים ואת הדאגות שלנו. We need to learn to trust God in every עלינו situation. ללמוד לפתוח באלוהים בכל מצב. This next verse wasn't in your notes. כן. But הפסוק הבא לא I'm היה going to just בהערות. read it. I think you can translate it without turning there. Well, if you want, do it in Hebrew. It's Psalm 56:4 תהילים or 56. 55:4 in Russian. תהילים 56. And I'll read it נ"ו. in English. Psalm 56, verse 4. פסוק 4 באנגלית. In God, I will praise his word. In God, I will put my trust. I will not fear. באלוהים אהלל דברו, באלוהים בטחתי, לא ירא מה יעשה בשר לי. פסוק 5 זה היה. Oh man, my brother has this verse underlined לאחי יש את הפסוק הזה מסומן, in red. באדום. It's like it must be something Yeshua spoke. It's in red כמו מה letters. שישוע אמר. But this is a beautiful verse. זה פסוק מאוד יפה. I will praise his word. זה מדהים. אהלל דברו. I mean, we're praising the Lord, אנחנו מהללים את אלוהים, but Yeshua, he is the word. אבל ישוע הוא הדבר. And we can praise the word of ואנחנו God. יכולים להלל את דבר אלוהים. And we can put
our trust in Him. ואנחנו יכולים לפתוח בו In every situation, בכל מצב. we have security. יש לנו ביטחון. We have a peace with God יש לנו שלום עם אלוהים. that will pass all understanding. שינצור את כל לבבינו, מחשבותינו. When we consider the things of the Lord, כשאנחנו חושבים על הדברים של האדון, when we're looking at Him, כשאנחנו מביטים עליו, and we're looking at the Word of God, כשאנחנו מסתכלים על דבר אלוהים, as we're meditating on the Scriptures, כשאנחנו הוגים, כן, חושבים על דבר אלוהים, this is how we are growing in faith. ככה אנחנו גודלים באמונה. You know, I discovered something about this word to consider. אני גיליתי משהו על המילה הזאת לחשוב. Because it goes beyond the lilies and the birds of the זה עובר air. את כל השושני השדה והציפורים. And as I said, as we consider Yeshua, כן, כשאנחנו מביטים על ישוע, מילה להביט, but לחשוב. in the book of Acts, אבל בספר מעשה השליחים, when it was Paul's last journey and they were shipwrecked, I believe it was the island of Malta. וכששאול היה במסע האחרון שלו והספינה נהרסה וזה היה ליד אי מלטה, And just before the ship was getting ready to go down, ולפני שהספינה טבעה, I mean, it's so beautiful. It says that the morning was breaking. וזה סיפור, זה פסוקים מאוד יפים, כתוב לפני שבא השחר. And it says that they had a meal together and Paul, he gave thanks unto the Lord. הייתה להם ארוחה ביחד ושאול נתן תודה לאלוהים. But it says that as they were looking on this island, they were looking on an island, they had never seen it before. וכשהם הביטו על האי הזה שאף פעם לא ראו אותו, They didn't know that island. הם לא הכירו את האי הזה. And it says they were one translation, they were looking carefully. They were considering the island. כן, כתוב ולא הכירו את הארץ, אך הבחינו במפרץ, כן, הם הסתכלו, הם ממש רצו למצוא משהו. But one of the translations says this. אבל אחד מהתרגומים אומר כך, They made a discovery. כן, הם בעצם הבחינו, מצאו משהו. They discovered something. הם הבחינו It's במשהו. in Acts 27:39, but you don't need to turn לא there. צריכים לפנות לשם, זה במעשה השליחים 17:39. But this verse, I discovered it's so beautiful. בשבילי זה היה כל כך יפה שגיליתי את הפסוקים האלה. Kind of in context, it doesn't really, in a sense, apply. כן, בהקשר אין לזה שום משמעות. But see, when we consider Yeshua, אבל כשאנחנו מביטים על ישוע, when we look upon him, מביטים עליו, when we search his word, חוקרים את דברו, מחפשים. don't we make discoveries? האם אנחנו, נכון שאנחנו מגלים דברים? Don't we discover new things about Yeshua? כן, מגלים דברים חדשים על ישוע? I mean, we have only just begun. אנחנו רק התחלנו. There is so much more for us to learn and to perceive. יש עוד כל כך הרבה דברים שאנחנו יכולים ללמוד ולקבל. God wants us to make a discovery. אלוהים רוצה שאנחנו נעשה את הגילוי God הזה. wants us to come to know him נגלה better. דברים. שנכיר אותו יותר טוב. As we need to move on quickly אנחנו here. צריכים להתקדם You יותר know, מהר. turn with me to Romans, the 4th chapter, בואו נפנה אל ספר רומים, פרק verse ד', 19. פרק 4, פסוק 19. Because if we're talking about overcoming our worries, כשאנחנו מדברים על לנצח את הדאגות שלנו, and Yeshua is saying, look, consider nature, ישוע אומר, הנה, תביטו על consider הטבע, creation, תסתכלו על הבריאה, look at what the Lord has done. תראו מה אלוהים עשה. And so now we're seeing how this word is used in different אז places. בואו נראה איך המילה הזאת משמשת במקומות אחרים. Look at how this word consider is used in Romans 4:19. כן, תביטו על המילה הזאת בספר רומים 4:19. And being not weak in faith, he considered not his own body now dead when he was about 100 years old, neither yet the deadness of Sarah's womb. אמונתו לא נתרופפה גם כאשר בהיותו כבן 100 שנים חשב על תשישות גופו ועל עקרות שרה. If I could do something with the word of God, אם אני יכול לעשות משהו עם דבר אלוהים, if I could just take out the word not, פשוט להוציא מילה לא. and being weak in faith, he considered
his own body. אמונתו נתרופפה גם כאשר... See, did you see what I just did? כן, הוא עשה משהו באנגלית, בעברית זה פחות עובד, אבל תראו מה שעשיתי בעצם. When he was not weak in faith, כשהוא לא היה חלש באמונה, he wasn't thinking about his problems. הוא לא חשב על הבעיות שלו. But when he was weak in אבל faith, כשהוא היה חלש באמונה, he was thinking about his הוא problems. כן חשב על הבעיות שלו. And brothers and sisters, אחינו ואחיות, this is the issue. זאת הבעיה. Weak faith אמונה חלשה causes us to look at the situation around גורמת us. לנו להביט על הנסיבות, על המצב שלנו. Oh, ye of little או faith. אתם, קטני אמונה. But God wants to give us a strong faith אבל אלוהים רוצה לתת לנו אמונה חזקה, so that our testimony would be the same. כדי שהעדות שלנו תהיה בדיוק אותו Because we דבר. will not look at our situation שלא נביט על המצב שלנו, because I am not weak in faith. כי אני לא חלש באמונה. We will look to him. אנחנו נביט We עליו. will consider the things of God. אנחנו נביט על הדברים של אלוהים. Hallelujah. For those whose mind is stayed upon the Lord, לאלה שהשכל שלהם, המחשבות הם על אלוהים, we will have a perfect peace. יהיה לנו שלום מושלם. God is calling us to something great. אלוהים קורא לנו למשהו יותר גדול, God is calling us to something awesome. למשהו מדהים. You know, one of the closing verses in Matthew 6 that we just read, אחד הפסוקים לסיכום שקראנו it says that במתי ו', seek ye first the kingdom of God כן, כתוב, דרשו קודם את מלכות השמיים and his righteousness, ואת צדקתו, and all these things shall be added unto you. וכל השאר יווסף לכם. See, we're thinking of Yeshua. אנחנו חושבים על We're ישוע. focused on him. הוא המרכז שלנו. We're looking at the things above. אנחנו מביטים על הדברים שמעל. You know, if I could take a moment to tell a personal אני testimony. רוצה להגיד איזו עדות אישית. I know God called me almost 25 years ago to New York City, over 25 years ago, כן, אלוהים קרא לי לניו יורק לפני 25 שנה, יותר אפילו. because he said, Israel via New York. כי הוא אמר לי שאתה תיסע לישראל דרך ניו יורק. He told me that in a time of prayer. הוא אמר לי את זה בזמן תפילה. And I knew somehow I needed to get to New York City. ואני ידעתי איכשהו אני צריך להגיע I לניו got יורק. involved in a ministry. הייתי חלק משירות, They provided awesome housing. הם נתנו בית טוב, They provided beautiful food for me. אוכל טוב בשבילי. And after a year and a half of service, ואחרי שנה וחצי של שירות, I knew God was speaking to me ידעתי שאלוהים מדבר that I אליי. needed to connect to Times Square שהייתי Church. צריך להתחבר לקהילת טיים סקוואר. But how can I leave? אבל איך אני יכול לעזוב? I've got all this provision. יש לי את כל הדברים I've got האלה a place to שנותנים לי. live. מקום לגור. They're providing for me. הם מספקים לי את כל I זה. mean, I wasn't making any money in New אני York הייתי City. ממש בלי כסף. I mean, I had no finances to move on. לא היו לי כספים, כן, כדי להתקדם. I was afraid to let go אני פחדתי לעזוב of what I had. מה שהיה לי. But I began to seek God. אבל התחלתי לדרוש את אלוהים. And something was stirred up within me. ומשהו התחיל בי. My fear was replaced with faith. והפחד שלי בעצם הוחלף באמונה. And I made a move ועשיתי את הצעד because the Lord spoke to me. כי אלוהים אמר לי, I know a man. I know a man אני מכיר איש who has an empty apartment. שיש לו בית ריק. And you go to that man אתה לך לאיש הזה and you ask him. ותבקש ממנו Ask him for it. לבקש את הדירה הזאת. And I did. ועשיתי. Right in the sanctuary of the congregation of Times Square. באמצע הקהילה של טיים סקוואר. And I went to him and said, באתי אליו ואמרתי לו, I got a question I need to ask. יש לי שאלה, אני רציתי לשאול אותך. He said, I know. הוא אומר, אני יודע. I said, what do you mean you know? אמרתי, מה זאת אומרת אתה יודע? The Lord told me. האדון אמר לי. He knows. He told me what you want and what you need. אלוהים אמר לי מה אתה רוצה לבקש ממני ומה אתה צריך. And then the man said this. ואז האיש אמר, And as my wife and I prayed about it, וכשאני ואשתי התפללנו על זה, this was the answer we received. זאת התשובה שקיבלנו. If he asks, אם הוא יבקש, we will give it to him. ניתן לו. I was making $0
finances in New York City. כן, המשכורת שלי בניו יורק הייתה 0, And I walked in ונכנסתי to my own apartment in New לדירה York City. משלי, And they had lived in the second floor. ואפילו הייתה להם קומה שנייה. And I started to worry about, well, what about food? כן, הם גרו בקומה שנייה, ואני התחלתי לשאול they said these words to דאגתי me. על אוכל. The key to our apartment is downstairs. הם אמרו לי, הנה מפתחות לבית למטה, The refrigerator, our המקרר. refrigerator המקרר שלנו is your זה refrigerator. מקרר שלך. Oh man, Wow. God was providing for my daily needs. אלוהים סיפק לי את הצרכים היומיומיים. But this is what it says in Matthew. What are we going to eat? What are we going to drink? What are we going to wear? מה שכתוב במתי, מה נאכל, מה נשתה, מה נלבש. And in New York City, I was going through these issues. ואני עברתי בניו יורק כל הבעיות And האלה. now I'm working in Midtown Manhattan. ועכשיו אני עובד במנהטן. My salary was 10 subway tokens a week. בעצם המשכורת שלי הייתה כרטיס, כן, לרכבת, 10 ניקובים. And I rode my bicycle from South Bronx to Midtown and saved 10 coins, 10 subway tokens every month. ומה שעשיתי Every זה, week, every week. רכבתי על אופניים שלי מהמקום שאני גר לאותו מקום כדי לחסוך את 10 מטבעות האלה. At the end of the month, I was raking it in. כן, בסוף I was החודש selling my subway tokens for הייתי cash. מוכר את הכרטיסים שלי בשביל כסף. But here I am working with the homeless in New York City. והנה אני עובד עם המחוסרי בית בניו יורק. And one day, about 30 big boxes came from the area, from the city government. כן, 30 קופסאות של דברים הגיעו מהעירייה. And my pastor at the time והרואה קהילה שלי באותו זמן, said, hey, this is for the homeless, הוא אומר, תקשיב, זה למחוסרי בית. but we're the Levites. אנחנו הלוויים. We take 10%. אנחנו לוקחים 10%. And the theme was this. והנושא היה כזה. We take according to the need, אנחנו ניקח לפי הצורך, not the greed. לא לפי התאווה. And in one of those boxes, ובאחד הקופסאות האלה, I found a Giorgio Armani suit. מצאתי שם חליפה של ג'ורג'ו ארמני, In the other box, ובקופסה השנייה, Ralph Lauren. רלף לוריאן, מה The little שזה. small box that no one wanted to open, קופסה קטנה שאף אחד לא רצה לפתוח, Joseph Abboud ties. היו שם עניבות של ג'וזף אבוד. I mean, the policy was, no homeless person wants to walk around in a Giorgio Armani suit. כן, אז החוקים היו שבטח אף מחוסר בית לא ילך בחליפה They של will ג'ורג'ו lose ארמני. a lot of money. הם מאבדים הרבה כסף. But when I walked into the Times Square, the big אבל building, כשנכנסתי לטיים סקוואר, לבניין הגדול, everybody thought I was on Wall Street. כולם חשבו שאני עובד בבורסה. But I was still selling only subway tokens. אבל תכלס מכרתי רק את הכרטיסי רכבת. See, we have a God יש לנו אלוהים who He provides, שמספק, and we need to know Him. ואנחנו צריכים להכיר אותו. And when we seek first the kingdom of God, וכשאנחנו דורשים את מלכות אלוהים we need to קודם, know something. אנחנו צריכים לדעת It משהו. says in the book of Hebrews, כתוב בספר אל העברים, do you know האם אתם that יודעים we are inheriting, שיש לנו we ירושה, are inheriting a kingdom שאנחנו יורשים מלכות that cannot be moved. שלא לא תזוז, We are inheriting a לא תמות kingdom לעולם. that cannot be shaken. אנחנו יורשים מלכות שלא תמות And לעולם. brothers and sisters, אחים ואחיות, we are called to be citizens of this kingdom. אלוהים קורא לנו להיות אזרחים של And המלכות we need הזאת. to have the character of this kingdom. ואנחנו צריכים שיהיה לנו אופי של We need המלכות. to be men and women of God who are immovable. אנחנו צריכים להיות אנשים של Men and אלוהים women of שאי אפשר God להזיז who will אותנו. not be shaken. ששום דבר לא ירעיד אותנו. Because we know כי אנחנו יודעים, the king. of אנחנו that מכירים את המלך. nation. Hallelujah. Yeshua. Let's all stand בואו together. נעמוד ביחד. Hallelujah. Hallelujah, Lord God. O ye of little faith. אתם קטני אמונה. Hallelujah. We are here today אנחנו כאן היום to build
build up our most holy and precious faith. לבנות את האמונתנו היקרה. And I believe God is waiting for an offering here today, ואני מאמין שאלוהים מחכה פה, that He would say to you, שיגיד לכם, cast your care and anxiety upon Him. השליכו עליו את כל הדאגות Come to the שלכם. altar today. תבואו למזבח Give Him היום. your fear and your worries. תנו את כל Let הפחדים the ואת fire הדאגות. of God fall today. שכוח של אלוהים ייפול, אש And של let אלוהים it תיפול. burn. Let it burn to away. ותשרוף את כל הדברים Hallelujah. האלה. As we worship the Lord today, one more כשאנחנו time, משתחווים לאלוהים let's עכשיו, worship His word. בואו נעלה לדברו. Come to these altars. Let the Lord speak to you. תבואו למזבח פה, תנו לאדון לדבר אליכם. Exchange your fear ושזה ישנה את הפחדים שלכם for a greater faith. לאמונה יותר Hallelujah. גדולה. Let's come before the presence of בואו God. נבוא לפני Amen. נוכחות אלוהים. Lord God, come unto the Lord. Praise your Father. בואו לפני אדון.